לא יודע אם אתה מתחיל, אבל ככה אני רוצה להתחיל. נולדתי בצרפת, ועליתי לארץ לפני 15 שנה. את כל המהלך התחלתי, הייתי מהנדס, התעסקתי בכל מיני דברים, ולמדתי תיאטרון, למדתי ריקוד, למדתי מלא דברים. ואז לאט לאט הגעתי לאומנות, ואז שקליתי את האומנות, המשכתי עם האומנות. העבודה הזאת היא לא הראשונה מהעבודות שלי, אבל בסגנון הזה של ה-living painting היא הראשונה, ואני אראה את זה, בעצם מה עשיתי פה, אני הולך להראות, אני ציירתי איזה וידאו, ציירתי על עצמי באקריליק וציירתי בוידאו. ובעצם, כן, אמרתי, זו מסכה, זאת אפשרות, ואני נותן בעצם ברגע מסוים איזו אפשרות. ורציתי לבדוק מה זה עושה אם אני שם את זה על הפנים שלי. ואם אני שם את זה על הפנים שלי, בעצם אני נותן פרשנות של עצמי על עצמי, ומה זה, מה זה? אני לא, זה ציור? זה לא, אני בעצם הרבה מעבר לזה, ואני נותן פרשנות, אני מקטין בעצם את הנוכחות שלי. פתאום אני נותן איזו אפשרות של מהות, אני כבר לא רואה את ה... זה לא כבר לא הפנים, זו אפשרות של הפנים שלי. זאת אומרת, יש פה שאלה כבר על מהות, מהות של מדיום, אולי של ציור. פה איש יושב בעירו על מבנה, על איזה כיסא שהוא בנוי בכוונה. הוא בעצם טוב, אפשר להמשיך לדבר איתם. יש פה, רואים את הכיסא שהוא צבוע כדי להיעלם בתוך הציור. יש ציור רקע בצד מאחורה, והיא יושבת בעירום, צבועה על הגוף שלה, בצבע אקריליק, את הגוף כולו. ובעצם הוא משלים את הציור. שני הציורים האלה נמצאים היום בנשנה פוטרט גלרי, ולקחתי אותם, צילמתי אותם, והייתי שם, צילמתי. ושחזרתי אותם פה. פה אפשר לראות את החלל, היה ציור פה ברקע, שגם כן כמו עבודה באדום, כאילו תנועה, והיא משלימה בעצם את הציור. אותו דבר עם המלך, גם צ'ארלס השני, שגם כן יושב, זה המקור, וזה מה שעשיתי. רואים פה את המקור. ואת הציבור. טוב, אנחנו נדבר עכשיו על בקן ותשאלו ממש שאלות. יש פה, אבל עכשיו אתם מבינים שכל מה שאתם רואים פה הוא תיעוד, הוא אמיתי. זאת אומרת, עכשיו אני כבר לא צריך להסביר, כי בדרך כלל שואלים, רגע, אבל מתי צבעת על הצילומים? לא, זה לא צבוע, ופה ראינו שזה לא צבוע, שזה באמת מצלמה נמצאת בחלל, עושים קליק, מדפיסים ושמים פה. זאת אומרת, אין פה עבודה פוסט-פרודקשן שהיא זאת שיוצרת את הציור. ופה אפשר לראות, זאת העבודה של פרנסיס בקן המקורית, שאחד מהעבודות האחרונות שהוא עשה בחייו. ואני פה בונה חלל שדומה לזה. זה דומה לזה מהמצלמה, ואז יוצר את העבודה הזאת. מה שניסיתי לעשות בעבודה של בקן, ואולי בהמשך לעבודות על המלך והמלכה שעשיתי, רציתי לשים מצלמה בחלל, ושמהזווית המצלמה ובשביל זה בניתי חלל. עשיתי כל מיני חישובים, כי כמו שאמרתי, אי אפשר לחוש את זה, אי אפשר לדעת באמת איך לבנות את ה... כי הכל מעוות, אם אפשר לראות פה את הדלת, למשל, היא יורדת במציאות למטה, אבל שם היא למעלה. זה רק דוגמה נורא נורא פשוטה, אבל יש פה הרבה דברים שנורא קשה לחוש אותם.
ומה שרציתי זה לבנות את זה ואז ולא לעבוד על הוויז'ואל. זאת אומרת, לא רציתי ליצור ויז'ואל משהו חדש בעולם, משהו חדש בעולם של דימוי, של איך העבודה נראית בגדול. לא בקומפוזיציה, לא בחפצים, לא רציתי את זה. רציתי שיהיה דומה. מה שכן רציתי, אם חוזרים קצת לעבודה שציירתי על עצמי, זה כן לתת איזה פרשנות בעצם, שבקן נתן איזה פרשנות. ומה עשיתי בעבודות? אני בעצם החזרתי פנים לדמויות. זה אחד מהדברים, אחד מהדברים שעשיתי, שהוא מחק את הפנים, אני החזרתי להם את הפנים. ובעצם אם אנחנו עכשיו קופצים מסרטר ללוינס, קפיצה מאוד גדולה, פתאום הפנים אצל לוינס זה הדרך בעצם לצאת, זה אפשרות להביא משהו מבחוץ לאל פנים. אפשר לדבר על עבודות אחרות גם, את העבודה הזאת למשל. העבודה הזאת היא, יש פה זאת עבודה מקורית, ובניתי את זה, פה רואים את זה, זה מבטון, הקיור מבטון, ויש באמת מים שנכנסים פה, רואים, יש ממש מים שנכנסים בתוך הקיור, ואז הוא מגלה את עצמו, נקיסוס, שהוא רואה את עצמו, הוא מגלה את עצמו, ויש גם עוד פרשנויות, יש הרבה, הדרך שאני עובד בה, וגם הרבה לי, חוץ מבקן, אני משתמש בהרבה בקולנוע גם. ובעצם בניתי סצנות שלמות פה, שגם מאחורי הווילון הזה אנשים עוברים, והוא לבד בתוך החלל הזה, מגלה את עצמו, אולי הולך להתאר את עצמו. ויש פה את החור הזה, שהפכתי ממש, עשיתי חור בתוך אדמה, ואולי זה דרך לצאת. הדרך שגם אני בוחר את הדוגמנים, והיא מאוד חשובה לי. כל הדוגמנים שהתייחסו, שעבדתי איתם, הם קשורים לגוף שלהם. זה הנקודת מוצא. לא משנה אם הם רקדנים, אם הם מורים לפילאטיס, יוגה, אומנויות לחימה, הם כולם, הנוכחות של הגוף, לא במראה שלו, אלא הקיום שלו, ככלי, הוא חשוב. עכשיו יש עוד משהו שכשאני מדבר, כשאני עובד עם הדוגמנים, חשוב לי שהם יהיו מי שהם. וכל הפימום שלי הוא לנסות למצוא דרך לא לקלקל אותם. רציתי להגיד בזה גם היום צילום הזה, ומצד אחד הוא נורא ארוך, מצד שני הוא גם מאפשר להיכנס שבסוף כולנו ביחד. אנחנו, וזו נקודה שנורא מרגשת בתמיד אותי בעצם, שמצלמים בסוף, שזה קורה, ואז יש שקט על הסט, ואז מצלמים בזה. ועכשיו אין, לא נעשה את זה שוב, אין עבודה, יש לא עבודה אחת שם בסוף שצילמתי שוב, אבל עבודה פשוטה. אני לא מצלם אותם שוב, גם נפשית אני לא מסוגל לעשות את זה, כי זה כל כך הרבה עבודה וגם רגשית, אני לא יכול. אז זה מה שיוצא, זה מה שיש. כן, יש הרבה שאלות על פרפורמנס, מה שפה בעצם אני עושה, אני אצלם איזה פרפורמנס, ומה זה ומה זה אומר בעולם, באומנות עכשווית גם לעשות את זה. מה ההבדל בין זה לאומנות פרפורמנס שהייתה בשנות ה-70, שהתפתחה לאט לאט, זאת אומרת, היא לא נעצרה בשנות ה-70, היא המשיכה בשנות ה-80, 90, באופנים אחרים, וגם אני חושב שזה, האופנים האלה, גם נותנים לי השראה גם למה שאני עושה. אבל גם ההתייחסות לאדם גם משתנה. ואולי יש איזה אומנות פוסט-אלפיים, שיש כמה אנשים שכותבים, הבאתי שני דברים של אחד של ראול אסלמן, שהוא כותב פרפורמטיזם או the end of post-modernism. איך הוא מתייחס לאדם?
לעשות היום, ואני חושב שיש הרבה מאוד מה לעשות. זאת אומרת שאנחנו רק, הפוסט-מודרניזם לא היה הסוף, יש המשך, וכן, נעבוד